מקליט. שלום. אני מתאבן כאן, כן, והביא אותי ככה, כן, ליופי שלי. לא, אתה רואה את הכדור הזה? הוא שלי! הוא שלי! לא נכון. אלק, לא נכון, זה שלו. וזה השיעור של הקבוצה שלנו, כמו שאתה יודע. וזה השיעור של הקבוצה שלהם. אני באמצע פאול. מייעץ? לא, אני צריך להכניס להם כיסא, השוער שלהם מבריז. פשוט זה יהיה קל מאוד!